לא פעם ולא פעמיים נכנס לתוך המוח שלנו, מה זו הכפויות טובה של הילדים שלנו? מה זה? מגדלים אותם, מאכילים אותם, נותנים את כל העון שבעולם, את החיים, את הלב נותנים להם. הכל למענם, מוותרים מעצמם בשביל הבנים שלהם, אבל מה? מחזירים לנו כף בפנים, מה זה? איזה התנהגות. אבל באמת אם נסתכל, הילדים לא כפויות טובה. קח תינוק בן חודש, חודשיים, נותנים לו מטרנה, מאכילים אותו, כל היום איתו, בוכה, קמים בלילה בשבילו, מחליפים לו טיטול, הכל עושים בשבילו. מה הילד שלך, התינוק הזה נותן לך? רק חיוך קטן שנותן לך? אך, איך הלב מתמלא בשמחה, איזה אושר, איזה כיף, כמה חיות זה נותן לנו, כמה אור זה נותן לנו. וזה בעצם הכרת הטוב של הילד התינוק. רק חיוך אחד שנותן לך, אתה מוכן לתת לו עוד ועוד ועוד, יש לך כוחות. וגם כשהילדים מתבגרים, וזה נראה שהילדים האלה חוצפנים, איך הם מדברים, איך הם לא מעיזים. האמא אומרת, סליחה, כל החיים, את החיים נותנת לו הכל בשבילו, איך הוא מתנהג אליי? לא מקשיב. אבל בזכות הילד הזה, שלפעמים לא מתנהג כשורה, בזכותו, האדם יודע איך לעבוד על המידות שלו, לעבוד על עצמו, יודע איך להתנהג במזג השווה, לעבוד על הקור רוח שלו. אז גם ילד שהוא מתנהג בצורה הלא נאותה בלשון המעטה, בכל זאת נותן לך המון. גם בקשר לאנרגיות, הילד עושה ככה את כל האנרגיות, אין לי כוח, אין לי חיות. אבל זה לא נכון. הילדים הם כור ברכה. בזכותם אנחנו יש לנו אנרגיות. בזכותם יש לנו את האהבה, יש לנו את הנתינה, הם נותנים לנו את הכל. שחס ושלום, האדם אין לו ילדים, הוא לא מרגיש את, את הכוח הזה שהנתינה שהילדים נותנים לנו. ונסיים בסיפור. פעם היה איזה יהודי אחד שהיה נכנס להם מאפייה, מבקש כל יום 3 כיכרות של לחם. בא למאפייה, התפלא. מה יש לו לחשוט עם כמות כל כך גדולה של 3 לחמים גדולים כאלה? אבל מה? לא אמר לו כלום. יום אחר זה, שוב מבקש 3 כיכרות. יום ועוד יום, עוד בוקר ועוד בוקר, כל יום ויום. בא למאפייה, אמר די. פעם הבאה שאני אראה אותו, אני חייב לשאול אותו לפשר הדבר. מה קורה פה? באמת יום אחר כך, בבוקר, הגיע ושוב מבקש 3 כיכרות לחם. אמר לו, יהודי יקר, אתה חייב להסביר לי, מה קורה פה? למה אתה צריך כל כך הרבה כיכרות לחם? ענה לו אותו יהודי, תשמע, כיכר ראשונה אני צריך לי ולאשתי. כיכר השנייה, לשלם חובות. והשלישית, אני נותן אותה בהלוואה. בא למאפייה, התפלה, לא הבין מילה מה שהוא אומר. בא לשאול אותו, אותו בן אדם כבר נעלם. לאחר כמה זמן, הגיע הרב למקום. אמר לו, כבוד הרב, עצור. לפני שאתה קונה פה את המאפים, ובשמחה אני אשרת אותך, ויש לי שאלה. שאל אותו אותו יהודי מה שאמר לו. אמר לו הרב, בשמחה, אני אסביר לך. מה שהוא אמר לך בכיכר הראשונה, לי ולאשתי, זה מובן. הכיכר השנייה שהוא אמר שהוא צריך לתת אותה תמורת חוב, הכוונה זה החוב שהוא נותן להורים שלו. אותו כיכר שההורים שלו גידלו אותו וטיפלו בו ונתנו לו, אותו הכיכר הוא נותן אותו להורים. והשלישית, הוא נותן אותה לילדיו, שלעתיד לבוא, שזה בעצם ההלוואה, לעתיד לבוא שאותו יהודי יזדקן, אז הילדים הם ייתנו לו. וכך זה העולם. אתה נותן לילדים שלך את החיים שלהם, נותן להם הכל, בסופו של דבר, הילדים ייתנו לך את הכל. לכן אין לנו לדעת שהילדים חייבים לתת את הכל את להורים שלהם, את החיים שלהם. כל רגע שאתה יכול, שהרי להורים שלך חיים, תן להם ותפנק אותם ותעזור להם. אבל באמת אנחנו צריכים גם ההורים לדעת שלעתיד לבוא, שאנחנו נזדקן, מי שידאג לנו ויטפל בנו זה הילדים. לכן, תמיד הילדים בסופו של דבר מחזירים טובה. ברגע שאנחנו נשתנה את המחשבה ונתחיל לראות כמה הם באמת נותנים לנו גם הילדים בעצמם, אנחנו נראה כמה הם אינם כפויי טובה.